היי גלעד, מזל טוב. אתה רואה? גם אני רציתי להיות בבר מצווה שלך ולברך אותך. אז עכשיו לא רק שאני ברוחי בבר מצווה שלך, אלא אפילו אתה יכול לראות אותי. אז התורה בסוף פרשת וילך שקראנו השבת אומרת, מספרת לנו שמשה ציווה את הלוויים נציגי עם ישראל לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית השם אלוקיכם והיה לך לעד. והרמב"ם לומד מזה שצריך לנהוג כבוד בספר התורה מכיוון שהוא העד הנאמן לכל באי עולם. ונשאלת השאלה, אנחנו צריכים להבין מה בדיוק המשמעות של העד הזה, מה התועלת שלו, מה הוא עוזר, בפני מי הוא מעיד. הרי ברור שאי אפשר להגיד שהוא מעיד לפני הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא שהכל גלוי וידוע לפניו, הוא צריך עדים, ברור שהוא מעיד לנו העד הזה. ואנחנו צריכים להבין מה הוא מעיד ובשביל מה התועלת שלו בכלל. הרב נבנצל, רבה של העיר העתיקה, מסביר שהקדוש ברוך הוא טבע באדם יושר פנימי עמוק, יושר פנימי שמאפשר לו להשיג את המצוות בעצמו ולהבין אותם גם בלי שהתורה הייתה מצווה אותם וגם בלי נבואה מיוחדת. פשוט האדם מצד היושר הטבעי הפנימי העמוק שלו הוא היה מבין את המצוות בעצמו. הוא מביא ראיה מאברהם אבינו שאמרו עליו חז"ל שהקדוש ברוך הוא ברא בו את שתי כליותיו, הם היו נובעות ומלמדות אותו תורה וחוכמה, עד שאמרו עליו שהוא קיים את כל המצוות ואפילו את דקדוקי המצוות הכי קטנים שאנחנו לומדים מהתורה שבעל פה. אם אנחנו מבינים ככה, אז לתורה בעצם יש שני תפקידים. התפקיד הראשון הוא למי שלא הגיע לדרגה של הרמב"ם, שזה בעצם רובנו, שלא הגיע לדרגה של הרמב"ם לא הגיע לדרגה של אברהם אבינו, שזה בעצם, ולא יכול להשיג את כל המצוות בפני עצמו. אז התורה עוזרת לנו ומלמדת אותנו את המצוות שאנחנו לא יכולים, את המצוות, וככה אנחנו יכולים ללמוד את המצוות שאנחנו לא יכולים להשיג בפני עצמנו. התפקיד השני הוא שהתורה משמשת כפלס, כמדד, שעוזר לאדם למדוד ולבדוק עד כמה הוא מיצה והשתמש ביושר הטבעי שהקדוש ברוך הוא ברא בו, עד כמה הוא השתמש בו להתקרב לקדוש ברוך הוא ולעשות את הדבר הנכון. אם ככה, אז אפשר להבין את הפסוק והיה בך לעד. התורה אומרת שספר התורה צריך להיות בך לעד, בנו. הספר התורה צריך להיות בנו, להעיד בשבילנו, למעננו, להעיד לנו בשבילנו. אז התורה צריכה להעיד בנו עד כמה התקדמנו בעבודת השם, עד כמה קיימנו את המצוות, עד כמה השתמשנו ביושר שהקדוש ברוך הוא טבע בנו. אני רוצה לברך אותך שכשאתה נכנס בעול התורה והמצוות, תדע גם להבין את המצוות ולקיים אותם כראוי, וגם להשתמש בפלס שהתורה נתנה לך כדי להתעלות מעלה ולהיעזר בו, להתעלות מעלה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. חוץ מזה אני רוצה לאחל לך שתהיה תמיד מאושר ושמח, שיהיה לך הרבה הצלחה בכל אשר תפנה, ושיתקבלו ויתגשמו כל התפילות והמשאלות שלך. חוץ מזה אני רוצה לבקש ממך וגם לאחל שתמשיך להיות כזה אח טוב ומקסים, ואני אוהב אותך מאוד, מזל טוב.